בהתחלה הוא יישרף, בפעם השנייה זה כבר יהיה שונה. אבל שיהיה לו חם, הוא יוציא את היד. לא, כשיהיה לו חם הוא בכל מקרה. כן, אבל בפעם השנייה שהוא יראה את האש, אז הוא... זה אפילו לא יעבור לו דרך ה... השאלה היא יותר... טוב, בוא נשאל שאלה, מה האינסטינקט הכי אינסטינקטיבי? מה הדבר שכאילו שהוא הכי אינסטינקטיבי קורה, שהוא תמיד קורה? זהו, השאלה למה אתה קורא אינסטינקט, אם זה משהו שהוא נלמד או משהו שהוא מולד. מה האינסטינקט הכי חזק בעולם? מה האינסטינקט הכי חזק בעולם? הגנה על הקיום. לא. קיום, לא. יש אינסטינקט שהוא כל כך חזק, שבאופן אינסטינקטיבי אתה עושה אותו 24 שעות ביומה. הרוב שאתה עושה אותו אפילו לא, אתה לא יודע שאתה עושה אותו. מה זה האינסטינקט הזה? לנשום. להבדיל בין יש להם. גם כשאתה לא נושם אתה מבדיל בין יש להם. להם. זה שאתה חושב לדוגמה, זה אינסטינקט. זאת אומרת שאתה לא נושם במבדיל בין יש להם. לא, הוא אמר לנשום, אתה יכול לא לנשום, אתה לא רוצה לנשום. אבל לא משנה, אבל המוח מבדיל בין יש להם. אם אתה יודע משהו, זה שבן אדם מבדיל בין יש להם, זה אינסטינקט שהוא בסיסי. אבל רגע, להבדיל בין יש להם, אם אתה מסתכל על התמונה ועל המנורה, אתה רואה שני דברים שונים. רגע, בוא נקרא לכם, מה אתה אומר? בוא נגיד, ולא מבדילים בין יש להם, אבל כשאני מסתכל קדימה ממול, אז אני רואה פה תמונה, פה מנורה. אני מבין שבשורש... לא, תסתכל, תקשיב, זה שאתה רואה תמונה ומנורה, זה שאתה אומר זה תמונה, זה מנורה, זה לא זה אינסטינקט שלמדת אותו. אבל זה שאתה מבדיל בין יש להם, זה אינסטינקט בסיסי, כאילו אף אחד אף פעם לא אומר לך, פה יש משהו, פה אין משהו, זה כאילו דיפולט בסיסי. אין איזה תפיסת מציאות שאני לא אראה בכלל, לא איזה ולא את זה? זו הכוונה. תקשיב משהו, גם אם אתה נכנס לחדר ואתה רואה חדר ריק, עדיין המוח שלך יודע לזהות ריק מלא, יש שם. זה כאילו בסיסי. יש ברבי נחמן שאומר ככה, בעניין העירות והפחדים, כי השאלה המהותית בשיחות הר"ן, בשיחה פ"ג, הדבר הוא כזה, לכאורה השאלה היותר מעניינת היא למה בכלל שאלת את השאלה? זו השאלה המעניינת, לא? כן. למה שאלת את השאלה? אתה מבין, אתה כאילו מתאמן, אני רוצה להבין את המציאות, אני... זה, מה אמת, למה לא, שאלת את השאלה? אני מנסה להבין, למה אני כל כך מפחד, כל כך חזק? למה, ממה זה נובע, אם זה אמיתי, זה... שמה יש לי את זה? ולמה אתה שואל את זה? למה יש לי את זה? אבל מה הסיבה שאתה שואל? זה קורה לי. נגיד כלב נובח עלי פתאום, אני פתאום מאוד... איך אתה יודע שהוא נובח עליך? אולי הוא נובח לא עליך? לא, נגיד שאני רובר דבר... סתם, סתם. המטרה המקורית שאתה שואל את השאלה היא אחרת. אתה בסך הכל רוצה להיפטר מכמה דברים, אתה רוצה לדעת אם זה בשבילך או לא. זה כל הסיפור. כן, נכון. עכשיו אתה מתחיל להתפלפל עם זה מפה, עם זה שם, עם זה מפה. עכשיו בוא תקשיב. אז אני מה שאני מחדש לך, שלא רק שאתה יכול להיפטר מכל אינסטינקט, אפילו מזה שאתה מבריח את היד מהאש, ואתה יכול להחליט להכניס את היד לאש, ושהיד תישרף באש ולהישאר באש, לא רק שאתה יכול את זה לשלוט, אתה שמעת? בן אדם אם הוא רוצה, הוא יכול לבחור להכניס את היד לאש, והיד שלו תישרף באש, הוא ירגיש את הכאב, והוא יבחר להישאר באש, ולמות. או להישרף למוות. למרות שהוא יכול לבחור, הוא יכול לבחור להישרף באש, זה אפשרי. לא רק שכאילו האינסטינקט הבסיסי הילד, גפרור, הוא יברח, אך יברח. אני אומר, אפילו האינסטינקט המולד הזה, אתה יכול, אם אתה תרצה, אתה יכול להתגבר עליו ולשלוט. אתה יכול בעיקרון להעמיד את עצמך ברעב, למרות שזה אינסטינקטיבי לרצות לאכול, אתה יכול לא לאכול. למרות שזה אינסטינקטיבי לנשום, אתה טכנית, אם אתה תרצה, אתה יכול להפסיק לנשום, אוקיי? אני אומר, יותר מזה, אני אומר, אפילו להיות מודע לעצמך, אתה יכול להפסיק לדעת שאתה קיים, שזה האינסטינקט הכי בסיסי. להבדיל בין אש להן זה משהו שהוא יותר מחויב עבורך מאשר לברוח מאש. אתה מבין אותי? להבדיל בין יש להן זה כאילו דבר שהוא בסיסי שאין פה מה להתחכם. אפילו את זה אתה יכול לשלוט לו. זה מה שאני אומר. מי אומר זה נכון? זה שאלה אחרת, אבל זה מה שאני אומר. עכשיו בוא נקרא בשיחות הר"ן. שואל משפט על מה שאתה אומר? כן. אני כאילו מבחין בין, נגיד הדוגמה של, לא מה שאמרת הקיום, אבל... הדוגמה של לשרף ואש אומר לשרף לאש, מה של תגובות אינסטינקטיביות. למה? לפי לשרף ואש, יש איזה מהלך של חשיבה, שאני עושה בעצמי. מה לדוגמה אין אינסטינקט?
אבל, אבל בעלה פתאומי זה, זה כאילו מאוד מהר, לפני שאני בכלל... אבל יש את הפתאום חושב. זה פחות בשליטה שלי. אוקיי. אני מה, חובד מה בכל קורא, פחות מה שליטה קורא? מאשר אני אם אני אכנס את עצמי לאש או לא, זה כבר... באמת? הבנתי. עכשיו בוא נתקדם. כן. מה קורה יותר מהר? שאתה מפחד במשהו? או שאתה חושב על משהו? מה קורה יותר מהר? מה מופיע יותר מהר? הפחד במשהו או המחשבה על משהו? קראת מה שאלתי? אם אתה שומע בום ואתה בורח, כאילו נסטינק כזה, בום פרחת, נכון? אתה עכשיו מפחד, נכון? כן. אבל מה קורה יותר מהר? שאתה שומע בום ואתה מפחד, או שאתה... או שאתה חושב על משהו, שאתה נגיד רואה קיר ואתה מבין הנה קיר, מה קורה יותר מהר? נראה לי המחשבה, נראה לי. המחשבה, מה מופיע יותר מהר? המחשבה, כי המחשבות כאילו מופיעות באפס זמן. אתה מתעמק, תראה, נגיד שאתה שומע בום, המוח מנתח, המוח מנתח, בום, רעש, רעש, סכנה, בורח, נניח. לעומת זאת, שאתה רואה, שאתה חושב על משהו, זה כאילו זה בא מעצמו, נכון? אז אני אומר לך, לא רק שאתה יכול לשלוט בזה שאתה תשמע בום ואתה לא תברח, אתה יכול אפילו את האינסטינקט שלך לחשוב, אפילו אותו לבטל. אתה יכול אפילו להפסיק לחשוב. אם תרצה. אתה אומרת, אפילו האינסטינקט שהוא הכי נראה לך טבעי, לחשוב, שאתה חושב, מחשבות. אתה אומר, איך אני יכול להפסיק לחשוב? מה זה, זה אינסטינקט? כאילו, זה לא תלוי בי. מה זה, אני יכול לא לחשוב? אתה יכול לא לחשוב. עכשיו בוא נקרא, בוא נקרא, עכשיו, כל המהות של מה שהוא סיפר. הוא לא לחשוב. הוא יכול להתקיים ולא חשוב. אל תחשוב על זה. סתם. לא, אני לא אמרתי לו שהוא יכול להתקיים בלי לחשוב. אמרתי לו שאם הוא ירצה, שנייה, לא אמרתי לו, אתה יכול להתקיים בלי לחשוב. אמרתי לו, אם תרצה, אתה יכול להפסיק לחשוב, וזה יעלה לך בקיום שלך. זה כן, לא אמרתי לו, ואף על פי כן תהיה קיים, וזה על חשבון הקיום. עכשיו, בכל מקרה, בשיחות הרן בעוד פי ג', בעניין העירות והפחדים, שאדם מתירה ומתפחד על פי הרוב מכמה דברים, או מבני אדם שאינם יכולים להזיק לו כלל. בן אדם בדרך כלל יש לו כל מיני פחדים, בן אדם מפחד בבני אדם או מדברים שלא יכולים להזיק לו. אתה מפחד משהו שלא יכול לפגוע בכלל בכלל. הדבר נראה שרק בסוף, רבי נחמן אומר, זה נראה שרק בסוף, כשאדם מת ושוכב על הארץ לרגליו אל הדלת, אז יהיה לו יישוב דעת באמת להסתכל על עצמו ויראה את האמת. כבר רבי נחמן אומר שרק כשבן אדם כאילו ימות, אז מהפרספקטיבה הזאת, לא, אז מהפרספקטיבה הזאת, הוא יכול לראות שכל העירות והפחדים שהיה מתראה מאיזה בן אדם שעמדו כנגדו היה כל שטות ואבל, ובחינם היה לו עירות הפחדים הם כמה יעשה לו אדם. אבל אנחנו אומר שכאילו מהפרספקטיבה שאתה בסוף מת, הוא התכוון פה למשהו אחר. קודם כל בפשט של מה שהוא אמר, הוא אמר משהו אחר. הוא אמר אחרי שאתה מת, אתה כאילו ממשיך לחיות, ואז אתה אומר, רגע, אז מה פחדתי בכלל? כאילו, אם אחרי שירו בי, אני עדיין חי, אז למה פחדתי כל כך שירו בי? כאילו, מה קרה? אבל בוא נניח, נלך על האופציה שאומרת שאחרי שאתה מת, אתה מת וזהו, נניח. עדיין מה שהוא אומר זה נכון, כי עדיין בפרספקטיבה, אם היית חושב על זה שבכל מקרה בסוף אתה מת וזהו, אז למה אתה מפחד כל כך שירו בך, כאילו, ממה אתה מפחד בעצם? אתה מת. אם אתה בכל מקרה ממשיך לחיות, אז מה אתה מפחד שירו בך? אם אתה מת וזהו, אז למה אתה מפחד שירו בך? ירו בך נגמר, מה אתה לא יודע כלום. בכל מקרה הוא אומר שמהפרספקטיבה של המוות, אתה כאילו לא אמור לפחד מכלום. הוא אומר, וכן לעניין התאוות, מה זה תאוות רצונות? כי אז יראה היטב, כאילו אחרי שבן אדם מת, או מהפרספקטיבה של המוות, בן אדם רואה אשר בחינם קילה באבל ימיו ובשלטים ובלבולים כאלה, ומי הכריח אותו לזה? כאילו, מה בעצם עשיתי פה כל החיים? מה רדפתי בעצם? מה זה נתן לי כל הסיפור? הנה אני פה. זה כמו בן אדם רגיל עושה מרוץ בכביש, רץ, אופ, תקוע ברמזור. אתה יודע, בשביל מה רצתי כל כך, אבל בסוף הגעתי לרמזור בכל מקרה, יש פקקים, הכביש חסום, בשביל מה הייתי צריך למהר? אז רבי נחמן אומר, מהפרספקטיבה של המוות, אתה אומר, בשביל מה רצתי? הנה בסוף, אחרי הכל אני מת. אז מה זה נתן לי? עכשיו, כי רק אז יראה האמת, היטב, היטב, ובאמת עכשיו, רבי נחמן אומר ככה, ובאמת יש בזה דברים בגו. כי יש דבר אצל האדם, שמאותו הדבר הוא מתירה ומתפחד במיני הפחדים שהוא מתפחד מהם. רבי נחמן אומר, יש במוח של הבן אדם דבר שגורם לו לפחד, ואף על פי שהוא יודע בדעתו בבירור חזק שאותו העניין שהוא מפחד ממנו אינו יכול לעשות לו כלל, למרות שבן אדם כאילו בשכל שלו מבין שמצד האמת הדבר שהוא מפחד ממנו לא יכול לעשות לו כלום, אף על פי כן יש לו פחד גדול מאוד ממנו.
אף על פי כן, למרות שאתה מבין שאתה לא אמור לפחד מזה, אתה מפחד מזה. למה? כי יש, כי אותו הדבר שיש אצל האדם, הוא מתפחד, כאילו, כי רבי נחמן אומר, יש בתוכך משהו שטבע שלו זה לפחד. גם אם אתה מבין שאתה לא אמור לפחד, יש בתוכך במנגנון משהו שמפחד, בלי קשר לכלום. כמו שאנו רואים, שנמצאים כמה בני אדם שהם פחדנים גדולים, שיש להם פחדים של שטות, כאילו יש להם פוביות. נגיד מישהו מפחד מעכביש, מישהו מפחד מנמלה. מה אתה מפחד? הוא מפחד. והם בעצמם יודעים שזה הדבר, אין לו כלום, אבל הוא מבין בהיגיון שהנמלה לא יכול לעשות לו כלום. אף פי כן הם מפחדים מאוד, וכן אנו רואים שמפחדים, והוא מביא עוד דוגמה, שמה שאתה אמרת, וכן אנו רואים, כשמפחידים את האדם מאחריו, שבאים עליו מאחוריו פתאום מבעלה בכל פחד, מישהו עושה מאחור, וואה, כזה מביא, אזי הוא תכף מפחד מאוד, קודם שמתחיל הדבר להיכנס בדעתו כלל, שעדיין אני לא יודע כלל שום דבר, כי באו אליו פתאום מאחוריו, כאילו אתה עוד לא קרה כלום, אז מה אתה מפחד? אתה עוד לא הבנת מה קרה, מה אתה מפחד בכלל? אתה לא יודע ממה אתה מפחד. נכון. ואף על פי כן הוא מפחד תכף ומיד, קודם שהתחיל לדעת לדעת מעניין הפחד. כאילו לפני שהוא הבין מה הוא מפחד, הוא כבר מפחד. ומאחר שעדיין לא התחיל דבר הפחד להיכנס בדעת כלל, אם כן איך שייך לפחד, אז מה התשובה? הבנו, זה בדיוק מה שאתה שאלת. אפילו זו שאלה, הוא אומר, כאילו אתה מפחד בי לזה, מה הוא אומר? אז איפה הידיעה הזאת לפחד? אז הוא נתן את התשובה. אך באמת עיקר הפחד של האדם הוא שיש דבר אצל האדם שמאותו הדבר הוא מפחד. רבי נחמן אומר, תקשיב, למרות שזה הגיוני לך שאתה לא אמור לפחד, יש בתוכך משהו שרגיל לפחד. עכשיו, מה זה הדבר הזה? חלל הפנוי. חלל הפנוי. מה זה אומר? זה אומר שיש שם מקום שאין שם שכל, יש שם חוכמות שאינם חוכמות, אתה לא יכול לתפוס את זה, וברגע שאתה עומד מול משהו, אתה מנסה להגדיר אותו, אתה לא מצליח, אתה נכנס לפחד, פשוט. עכשיו אם זה יעלה, זה וכמו שאמרת, זה נמצא בתוכך, זה לא נמצא בשום מקום אחר. אתה אומר, הדבר, מה שהוא יקרה את עכשיו... למה בן אדם שעושים לו מאחורה מפחידים אותו? הוא לא יודע מה, זה לא הצליח להגדיר את זה. גם כשבן אדם מפחד מהכביש, אתה שואל אותו למה, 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 הוא בסוף לא יודע, הוא לא יודע מה קורה שם. הוא נעמד מול המקום שהוא לא יכול להגדיר אותו, ברגע שלא יכול להגדיר אותו. אז למה הוא מפחד? כי הוא לא יכול להגדיר את זה, ואז הוא לא יכול לתפוס ביטחון, ברגע שאתה לא יכול להגדיר. איך מה הוא לא יכול להגדיר? הוא לא יכול... בחלל הפנוי כי הוא יכול אין שכל. למה בן אדם מפחד מהכביש, למרות שהוא מבין שהכביש לא עשה לו כלום? מה האמת? מה שורש הפחד? השורש הפחד זה שהוא לא יודע להסביר את זה, אם הוא לא יודע להסביר את זה. את מה הוא לא יודע להסביר? למה הוא מפחד מהכביש? לא, שנייה, הוא מפחד מהכביש. הוא מפחד מהכביש כי הוא לא יודע למה הוא מפחד מהכביש? הוא לא יודע למה הוא מפחד מהכביש. שנייה, אתה שמעת, האם הוא מפחד מהכביש כי הוא לא יודע למה הוא מפחד מהכביש? לא, הוא אומר שהוא מפחד מהכביש. לא, נניח שהוא מפחד מהכביש. אם אתה תשאל אותו למה אתה מפחד מהכביש? לא, אבל נניח שהוא באמת מפחד מהכביש, למה הוא מפחד ממנו? אין כזה דבר מפחד באמת מהכביש, אתה לא מפחד באמת מהכביש. אבל הוא אומר שיש, בהנחה שאתה כן מפחד מהכביש, למה אתה מפחד ממנו? לא, אבל מה שהקראת מקודם זה שהוא אומר שיש בתוכו של האדם משהו שהוא מפחד ממנו, והוא לא אומר מה זה הדבר הזה, יש בתוכו משהו, אתה לא אמרת מה זה. לא, גם הוא לא אמר מה. נכון, לא אמר מה זה, למה הוא לא אמר מה זה, לפי דעתי, זה לא, זה... אוקיי. זה לפי דעתי זה בגלל שאין שם תפיסה, אם היה שם תפיסה, אפשר היה להגיד, עכשיו כשאתה אומר אני מפחד מהכביש, אז האמת היא שאתה עומד על המקום הזה שאתה לא יודע מה להגדיר, זה כאילו אתה מדבר על הגשר או שאתה הולך שאין לך בכלל מה לדבר על השביל הזה של ה... מה הסיבה שבן אדם מפחד מהכביש למרות שהוא לא יכול להגדיר מה? הוא נמצא בחוסר ודאות. תקשיב לי. אתה אומר בעצם החוסר ודאות הוא מפחד? כן. אוקיי, הוא מאבד אבל מה הוא מפחד? הוא רואה הכביש, למה הוא צריך לפחד מחוסר ודאות? חוסר ודאות של מה? שמה יקרה לו אם הכביש יעקוץ אותו נניח או... מה יכול? הכביש שם, לא יכול לעשות לו כלום. הוא לא יודע למה. הוא לא יודע למה, יש... לא, אבל בהנחה שהוא יודע שהכביש לא יכול לעשות לו כלום. אז הוא לא יפחד מהכביש. נגיד. הוא לא יפחד, אם הוא יודע, הוא לא יפחד מהכביש. אבל יש משהו, יש את המשהו, זה מה שאתה אמרת, שיש בתוכו משהו, אז את המשהו הזה הוא לא יודע מה להגיד, הוא יכול להגיד לך את הכל, אבל על המשהו הזה הוא לא יכול להגיד. יש אתה. אני אומר שבן אדם שמפחד מהכביש, והוא לא יודע גם, הוא לא בא לו במודע, יש לו איזה רשימו מהכביש. יש איזה משהו בפנימה שהיה עם הכביש, איפשהו, ומשם מגיע הפחד. כן, אבל רבי נחמן דיבר באופן כללי, נגיד למה שבאדם שומע בום, הוא ישר קופץ, בלי שהוא הבין ממה. אני יכול לנסות להגיד, לחשוב על זה, שאולי בשורש אין תנועה ואין רעש והכל שקט,
וזה ההפך, והבן אדם הוא ההפך. התחושות של הבן אדם הם בדיוק ההפך מהשורש. ואת בן אדם שומע בום אוטומטית, הוא נבהל. זה ההפך מהמהות שלו. אתה אומר שהוא חייב לפחד בעצם? הוא לא חייב. כי יש לו רעש? הוא לא חייב לפחד, אם הוא... אבל אתה לא מכיר את זה שלפעמים בן אדם דווקא מפחד משקט? הוא במקום מאוד שקט מתחיל לפחד מהשקט. זה תלוי באיזה מדרגה הוא נמצא. אם הוא במדרגה שקטה, אוקיי. Okay. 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 אז הוא לא יפחד מרעש. אוקיי. אבל אם הוא במדרגה של שיא ההפרדה, שיא הנפרדות, אז רעש כן יפחיד אותו. אוקיי. Okay. יביל אותו באותו רגע. סגור שם את הדלת איפה שום דבר. תראה, בגדול, זה עובד ככה. אוקיי? Okay? אז בוא נראה מה האמת. בוא נעשה לקרוא את הפסקה. רבי נחמן אומר עוד דבר. אותו דבר בדיוק, וכן בעניין... אז רגע, אז מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, יש משהו שאתה מבין שהוא לא אמור להפחיד אותך, ולמרות זה אתה מפחד. רבי נחמן אומר, וכן בעניין התאוות. מה זה תאוות? רצונות. וכן בעניין הרצונות הוא גם כן כך ממש. שאף על פי שאדם יודע שהתאווה הזאת הוא שטות והבל, למרות שאדם מבין למשהו שזה סתם שטות, אף על פי כן יש דבר אצל האדם שהוא מתאווה התאווה, אף על פי שאדם יודע שהוא הבל גמור. עכשיו, ומה השורה התחתונה של רבי נחמן? רבי נחמן אומר אותו דבר לגבי רצונות. גם רצונות, יש רצונות שאתה רוצה אותם, או שאתה מבין שאתה לא כאילו שאתה סתם רוצה אותם. אבל מה רבי נחמן אומר? מה השורה התחתונה? אבל כן, בוודאי, אם האדם יישב עצמו היטב היטב, בקל יוכל לסלק ממנו כל יראות הפחדים וכן כל התאוות. רבי נחמן אומר, אם בן אדם רוצה, הוא יכול לסלק ממנו את כל הפחדים ואת כל התאוות. שזה אומר, אתה יכול להעלים מעצמך את כל היראות, את כל הפחדים ואת כל הרצונות, שמי שלומד פה מבין שזה אותו דבר, כי אם אתה מסלק את הרצונות, אתה מסלק את הפחדים, ופחדים ורצונות זה אותו דבר. ליישב זה כוונה ללכת לך שכל. נכון. מאחר שיודע שבאמת אינם כלום, רק שיש דבר שאצלו הוא מתערב ומתאבל, כן בקל יוכל לשבר ולסלק הכל, כי האדם הוא בעל בחירה, ובקל יוכל להרגיל דעתו לסלק ממנו אותו הדבר שממנו באים כל הפחדים שלו וכל הטבות. עכשיו, מה השכל שבדבר? מה האמת? מה האמת? אז ככה, קודם כל המוח עובד מאוד מאוד מהר, וכשאתה שומע בום מצד האמת, אתה מפחד, כי יש לך זיכרון מספיק, כמו נגיד שאתה רואה קיר, אתה מבין שאתה לא יכול לעבור דרכו, אתה מבין את זה בפחות משנייה, או שאתה רואה רכב בא, אתה מבין שהוא יותר גדול ממך, הוא עובר דרכך, אתה מת, ככה שאתה שומע בום, המוח זוכר שבום זה אומר אופציה של אסון, ולכן הוא בורח. זה לא באמת שהוא לא יודע, הוא יודע הכל המוח. עכשיו, אלא מה, מה האמת? האמת היא שבסופו של דבר... הוא רוצה לפחד. לא. בסופו של דבר, בן אדם מפחד בגלל שיש עכשיו, למרות שזה לא כתוב פה, אבל האמת היא שאתה מפחד בסופו של דבר, גם מהכביש, גם אם אתה בטוח שהכביש לא עושה לך כלום, אתה מפחד, כי בסופו של דבר יש חיסרון בזה שיש הכביש. מה זאת אומרת יש חיסרון? בגדול, אנשים חושבים, אנשים כאילו מפחדים שיהיה להם רע ממשהו. אוקיי, אבל אדם מפחד שיהיה לו רע ממשהו. אבל האמת היא, שמה שעושה לך רע, זה לא המשהו. כאילו, זה לא שאם יקרה משהו יהיה לך רע. עצם זה שיש משהו זה רע. זה שאני לא מקבל את המציאות? עוד פעם אני אסביר. נגיד עכשיו, בן אדם מפחד שהוא לא יאבד 100 שקל. בן אדם שמח למצוא 100 שקל, אוקיי? אבל מה האמת באמת? אם תשאל את הבן אדם, למה אכפת לך לאבד 100 שקל? ותגיד לו, למה? בסוף הוא לא יודע למה. אז למה הוא באמת מפחד לאבד 100 שקל אם הוא באמת לא יודע למה? עכשיו מישהו, אתה רוצה... בן אדם אומר, אני מפחד לאבד 100 שקל. עכשיו במוח שלו הוא חושב, אם אני אבד 100 זה יהיה רע, אם אני אמצא 100 זה יהיה טוב, נכון? אבל מה האמת? אם תשאל אותו, אז למה אתה מפחד לאבד 100 שקל? הוא יגיד לך, כי, בסוף נגיע לי, לא יודע למה. למה אתה מפחד לאבד 100 שקל? לא, אולי כי אני רוצה להיות קיים. כן, אבל תשאל אותו למה אתה רוצה את זה, לא יודע. זה להיות קיים, זה כאילו זה המשוואה בסופו של דבר. כן, גם תשאל אותו למה, הוא לא יודע בסוף. לא, הוא לא יגיד את זה, הוא יגיד, הוא ימצא תירוצים, אבל... תקשיב לי שנייה רגע, תקשיב לי, אתה עכשיו תיקח מישהו שמפחד משהו, תשאל אותו למה אתה מפחד, הוא יביא לי סיבה, אני אגיד לו, ולמה אתה רוצה את זה? סיבה, למה אתה רוצה את זה? בסוף הוא לא איתה, בסוף הוא איתה, אני לא יודע למה אני רוצה את זה. נכון. ומה האמת? למה אתה בסוף רוצה את זה? כי מבחינה אובייקטיבית במרכאות, מאחר שהמוח שלך מבדיל בין יש להן, זה מה שאני טוען, מאחר שהמוח מבדיל בין יש להן, לכן בכל דבר יש חיסרון,
ולכן אתה לא רוצה לאבד 100 שקל, לא בגלל שה100 שקל יכולים לעזור לך, אלא בגלל שאתה פשוט לא רוצה שיהיה חסר לך משהו. כי אם אתה מאבד 100 שקל, זה מה שחסר לך משהו, ואתה לא רוצה שיהיה חסר לך כלום. תקשיבו, עכשיו, למה בין... אתה הבנת מה אני אמרתי? הזכות ההשלמה שלי בחיסרון שלי גורם לי להתנהג בצורה הזאת? כן, עכשיו, למה בן אדם לא מבין את מה שאני אומר? כי המוח אומר, רגע, אבל אם באמת בכל דבר יש חיסרון, ורע לי מעצם זה שיש חיסרון בכל דבר, אז למה כשמביאים לי 100 שקל זה עושה לי טוב? למה? הוא אומר, למה? ומה האמת? בגלל שיש לו חיסרון? אם לא היה לו חיסרון של 100 שקל... תקשיב לי. בן אדם בדיפול שלו בברירת מחדל רגיל לחשוב, רגיל בברירת מחדל לחשוב, שאם דבר מסוים יקרה לו טוב, אם דבר אחר יקרה לו רע. אם יקחו לי 100 שקל יהיה לי טוב, יתנו לי 100 שקל, יקחו לי 100 יהיה לי רע, יתנו לי 100 יהיה לי טוב, יזרקו אותי לאש יהיה לי רע, הוציאו אותי 100 שיהיה לי טוב. זה ככה בן אדם רגיל לחשוב. אז אתה אומר לו, למה אתה כל כך לא רוצה שיזרקו אותך לאש? כי זה עושה לי כואב. מה אכפת לך שזה כואב לך? לא רוצה את זה. למה אתה לא רוצה את זה? לא יודע, לא יודע, כי לא נעים, לא נעים, אתה לא יודע. עכשיו, מה האמת באמת? אז אני טוען טענה. אני טוען שמצד האמת, הסיבה שבן אדם לא רוצה את הכאב, הסיבה שבן אדם לא רוצה שיקחו לו אותו מהשקל, והסיבה שבן אדם מפחד מהכביש, היא בכלל לא קשורה להכביש, היא לא קשורה להכביש ולא קשורה למאה שקל, לא קשורה לכאב. מבחינה אובייקטיבית, בן אדם רוצה להגיע לשלמות, ומאחר שהוא רוצה להגיע לשלמות, לכן הוא לא רוצה דברים מסוימים, כי יש בהם חיסרון, כי הם לא מושלמים. עכשיו, למה קשה להבין את זה? עכשיו, למה קשה להבין את זה? רגע, שנייה. למה קשה להבין את זה? כי בן אדם אומר, אם באמת הסיבה שרע לי זה בגלל שזה לא מושלם, אז למה אני רוצה את ההפך של זה? בן אדם רוצה להיות בריא, לא רוצה להיות חולה, נכון? אני אומר ככה, למה אתה לא רוצה להיות חולה? כי להיות חולה זה לא מושלם. מה לא מושלם בלהיות חולה? שמישהו שהוא חולה הוא לא בריא. הסיבה שאתה לא רוצה להיות חולה, והסיבה שאתה לא רוצה מחלה, היא לא בגלל שמחלה זה דבר רע. מה שרע במחלה זה שיש לה חיסרון שזה לא בריא. אבל אתה אומר, אם באמת, באמת הסיבה שאני לא רוצה את זה, זה בעצם יש לי חיסרון, אז אני אמור גם לא לרצות להיות בריא, כי גם בבריא יש חיסרון. שאם אני בריא, אני לא חולה, אז למה אני רוצה את הבריא ולא רוצה את החולה? למה אני רוצה את הבריא ולא רוצה את החולה? ולכן הבן אדם מניח שכנראה יש משהו רע בחולה. אז הוא מחפש, מה רע בחולה? אבל אני טוען טענה אחרת. למה הוא דווקא מניח ככה? למה הוא לא מניח שיש משהו רע בבריא מהשורש? כי אינסטינקטיבית... כי לימדו אותו ככה? כי הוא... אז אני אסביר. אולי בגלל שיש... רגע, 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 תכף ניתן לך תשובה, אבל שנייה, בוא נלך עוד פעם. בוא נלך עוד פעם אחורה. אם בן אדם היה מגיע למצב שהוא לא רוצה להיות בריא ולא רוצה להיות חולה, הוא היה שאל את עצמו, למה אני לא רוצה להיות בריא? לא יודע. למה אני לא רוצה להיות חולה? לא יודע. אבל בוא נניח שהוא לא רוצה להיות בריא, סליחה, שהוא לא רוצה להיות חולה, אבל הוא גם לא רוצה להיות בריא. אז בן אדם כזה שנשאל אותו, תגיד, למה אתה לא רוצה להיות חולה? הוא לא ינסה לתת לי תשובות כי חולה גורם לי שאני לא יכול ללכת לעבוד. כי זה לא קשור, כי גם בריא אתה לא רוצה. אז הוא יגיד, רגע, מה המכנה המשותף של חולה ובריא? וואלה, המכנה המשותף של שניהם, שבשניהם יש חיסרון, שהבריא לא חולה, החולה לא בריא. והוא יגיד לך, הסיבה שאני לא רוצה להיות חולה או לא רוצה להיות בריא, זה בגלל שיש בהם חיסרון. ומה האמת? שיש בהם חיסרון. נכון? אלא מה? אלא מה? אם נגיד, נתן את הדוגמה הזאת מכיוון נוסף, נגיד שבן אדם היה מרגיש ביום יום שהוא מפחד לאבד 100 שקל והוא מפחד למצוא 100 שקל. מפחד לאבד, מפחד למצוא. ואני שואל אותו, למה אתה מפחד לאבד? ותוך כדי שהוא שואל אותו למה אתה מפחד לאבד, הוא גם היה יודע שהוא מפחד למצוא 100 שקל. אז אולי מתחיל להגיד, אני מפחד לאבד 100 שקל, כי אז לא היה לי כסף לקנות. כי אז למה אתה מפחד למצוא? אלא מה, הוא אמר, אתה יודע, אני מפחד לאבד או למצוא, כי כשאני מאבד אני לא חווה למצוא, למצוא אני לא חווה לאבד. שאני אומר לכם, שבסופו של דבר, הסיבה שבן אדם רע במדברים מסוימים, זה בכלל לא קשור לדבר. זה קשור לזה שהדבר לא מושלם. אלא מה, שבאנשים קשה להם להבין את זה, כי הוא אומר, רגע, אבל אם באמת אני לא רוצה את זה כי זה לא מושלם, אז למה אני רוצה את ההפך של זה? אם באמת אתה אומר לי שאני בסופו של דבר, הסיבה שאני לא רוצה לאבד 100 שקל, היא בכלל לא קשורה ל-100 שקל, היא קשורה לזה שעצם הדבר הוא חסר את ההפך. אז אם זאת האמת, אז למה נראה לי מזה שאני מאבד 100? למה לא רע לי גם כשאני מוצא 100? כי לכאורה, אם זה מעצם זה שזה חסר משהו, צריך להיות חרה לשני הצדדים, לא רק לצד אחד.
מה אתה הבנת? הבנת אותנו? אני כן. מה הבנת? בכל הגדרה שתגדיר בריא או חולה, יש בו חיסרון. מה החיסרון של בריא? שאין בו שלמות, שאין בו את ההפך של אהבה חולה. מה החיסרון שיש לך בבית... מה החיסרון שאין לך בבית טלוויזיה? שיש טלוויזיה. לא, נגיד שאין לך טלוויזיה. מה, אז מה חסר? חסר שצריך טלוויזיה. יפה, ואם יש לך טלוויזיה, מה חסר? שאין טלוויזיה. יפה, אז חסר את האם. לא, יפה, בדיוק. עכשיו, אם בן אומר, אני לא רוצה שיערס לי הטלוויזיה, מה אני אומר, לא מה אינסטנקטיבי, מה אני חושב, מה אני אומר, למה בן אדם באמת לא רוצה שיערס לו הטלוויזיה? זה בכלל לא קשור לטלוויזיה. למה הוא לא רוצה שיערס לו הטלוויזיה? כי חסר את היש. נכון. למה לאנשים קשה להבין את זה? אז למה קשה להבין את זה? למה קשה להבין את זה? כי בן אדם אומר, כי אם באמת אתה אומר לי שהסיבה שאני לא רוצה שהטלוויזיה תתקלקל, זה בכלל לא בגלל שאני לא יכול לראות טלוויזיה. זה בכלל בגלל שכשאין לי טלוויזיה, אז חסר לי את היש. אז אם רע לי מעצם זה שיש בזה חיסרון, אז גם הייתי צריך לסבול כשיש לי טלוויזיה. אז למה כשיש לי טלוויזיה טוב לי וכשאין לי טלוויזיה רע לי? בגלל שיש לו השוואה, משווה כל הזמן. לא, רגע, אבל אם החיסרון, אם בן אדם באמת רע לו, ובן אדם, כל המנגנון פה מבוסס על זה שאתה רוצה להשלים את החיסרון ולא משנה מה החיסרון, אני טוען טענה, אתה פעם היית אלוהים, היית מושלם, מרגע שהפסקת להיות אלוהים, אתה רוצה לחזור להיות אלוהים, ולכן כל דבר שהוא חסר, אתה לא רוצה אותו, נקודה, זה טענה. אבל אז אתה אומר, אם באמת רע לי מזה שיש בדברים חיסרון, אז למה רע לי רק מחיסרונות מסוימים? הרי גם שיש לך טלוויזיה זה חיסרון. כי כשיש לך טלוויזיה, אתה חסר את האין טלוויזיה. אבל אתה כל הזמן נשען על הזיכרון ועל התנאיה שגדלת בה. כי אם היו מכילים אותי שאני אהיה חולה וזה בסדר, אז הייתי לא טוען שאני בריא זה בסדר. שנייה, אתה הבנת מה אני אמרתי. אתה רוצה להסביר, אתה הבנת? את השאלה, אתה הבנת? אני טענתי טענה, אבל זה שאלתי שאלה. מה הייתה הטענה? אתה אומר שגם אם... מה הייתה הטענה? אם טוב לך משהו, אז חסר לך משהו אחר, אז למה דווקא במצב אחד שיש חיסרון אתה כן רוצה אותו, ובמצב אחר שיש חיסרון אתה לא רוצה? וזו שאלה על איזה טענה? מה הייתה הטענה שזו השאלה עליה? שאם אתה רוצה שלמות, אם אתה רוצה שלמות, ככה אני מבין את זה, אז איך יכול להיות שבמצב אחד שרע כביכול ואז חסר את אותו, או במצב שטוב, ואז חסר את הרע, אז איך אתה תדע בכלל מה זה שלמות? כאילו, מה שאני מבין, שאתה מדבר על אלוהים, לפני שהיה הבדל בכלל, לפני שהיה הרע וטוב. אל תלך לשם, אני אתחיל מההתחלה. עוד פעם, מההתחלה נתחיל. אתה ואתה רוצה, אתה להסביר? כן, זו שאלה שנשאלת. מה הטענה שאני טענתי? אתה אמרת שבכל דבר יש הרי יתרון וחיסרון. גם בלהיות בריא יש יתרון וחיסרון. מה החיסרון בלהיות בריא? שאתה לא חולה. מה החיסרון בזה שיש לך בכיס 100 שקל? שיש לי בכיס, שחסר לי 100 שקל, ההפך. לא, אם יש לך בכיס 100 שקל, מה החיסרון בזה? מה החיסרון שיש לי 100 שקל? כן. שאין לי את ההרגשה שאין לי 100 שקל. יפה, הבנת פיקס. כן, שחסר לי את השני. יפה. רגע, אז מה ניתנתי טענה? אז מה הטענה שלי אומרת? אתה אמרת שבן אדם צריך להיות כביכול. רגע, אז מה הטענה שלי אומרת? שסיבה שרע לך כשאין לך 100 שקל... כי אתה חווה בזה חיסרון. כי בן אדם חווה בזה חיסרון. זה כי יש בזה חיסרון, זה בכלל לא קשור ל-100 שקל. ואתה אומר, אין לך 100 שקל, חסר לך. אבל גם בטוב, אז מה הייתה השאלה? אז מה הייתה השאלה? למה בן אדם מגדיר, למשל, לא כולם, אבל בוא נגיד הרוב האנשים כברירת מחדל יגדירו שלהיות עם 1,000 שקל בכיס זה יותר טוב מאשר להיות עם חוב של 100,000 שקל בבנק. למה הם יגדירו את זה כיותר טוב? לכאורה, בשניהם יש חיסרון. ויתרון. בשניהם יתרון וחיסרון. עכשיו, לא מצוין. אבל למה הם ילכו לפה? נכון, רגע, לא, אבל אני מסביר עוד דבר, שאם אתה אישית, נגיד, בא אליי, אומר לי, אני מפחד שלא יהיה לי כסף. נניח, שאתה מפחד שלא יהיה לי כסף. אז אנחנו יושבים בפגישה ואני שואל אותך למה אתה מפחד ואנחנו חוקרים בסוף הגענו למסקנה, אני אומר לך שבסוף נגיע למסקנה, אני שואל אותך למה, בסוף אתה לא תדע ואז אתה תגיד, טוב, תעזור לי, תסביר לי למה אני מפחד ואני חושב שיגלה לך סוד. פעם לפני הרבה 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 מאוד שנים אתה בכבודך ובעצמך היית אלוהים. מה זאת אומרת היית אלוהים? במובן שהיה לך הכל וקרה איזה משהו מסוים שגרם לכך שתשכח שאתה אלוהים, ובגלל ששכחת שאתה אלוהים אז אתה כל הזמן רוצה לחזור לשם.
הסיבה שרע לך כשאין לך 100 שקל זה כי חסר לך משהו. אבל ופעם היה לך הכל, ועכשיו חסר לך משהו. ולכן הסיבה שרע לך שאין לך 100 שקל זה בגלל שחסר משהו. אז תגיד לי, רגע, אז אוטומטית לקפוץ את של הרגע, אם זאת באמת האמת, אז למה כשיש לי 100 שקל זה לא רע לי, הרי היה צריך להיות לרע לי באותו מידה, כי בעצם חסר לי את המצב של האין לי. יש משהו יותר רמוד. כי בן אדם, לא, כי בן אדם נגיד חולה, אז יש לו שקט, הוא יכול להיות שבועיים בבית חולים, לקרוא ספרים, לקרוא ספרים אחרים, יש לו הרבה יש במצב שנראה לא טוב. אז למה דווקא הוא הולך לפינה אחת ולא לפינה השנייה? כלומר, זה שיש לו איזה רושם שהיה לו הכל שלם, יופי, מי קבע שזה השלם? אולי השלם זה שחסר לו 1,000 שקל, ואז המוח שלו מתחיל לעבוד, והוא חושב, והוא מתחיל לפתח דברים חדשים. אולי בוא יהיה שגדול. אני רוצה שאתה תבין. תתרכז, שכח את כל התיאוריות, תתרכז מההתחלה. מבין. מה, לא. אבל רגע, אבל תנסה להסביר במילים שלי, בלי להוסיף עוד מושגים נוספים של חלל פנוי ולפני ואחרי בריאה וסיפורים. מדבר בעברית. אם הבן אדם... מה אני טענתי? טענה. טענה? מה טענתי? שאם חסר משהו, יש מצב של טוב ויש מצב של רע, שבשניהם חסר משהו. נניח, בן אדם בריא, אז הוא חסר איזה שהוא חולה. תמציא דוגמה אחרת. רעב וסביר. בן אדם רעב, אז הוא לא שבע. בן אדם שבע, הוא לא רעב, חסר את ההפך של זה. אז מה אני טוען? מה הטענה שלי אומרת? רגע, מה הטענה שלי אומרת לפני כן? מה הטענה אומרת? למה הוא מעדיף? בשני המצבים הוא חסר משהו, אז למה הוא מעדיף מצב אחד ומצב שני הוא לא מעדיף? למה לא? מה הטענה שלך? אתה אומר שהוא שכח שהוא אלוהים, זה מה שאתה אמרת, ושהוא יכול לבחור, או שהיה לו הכל, ואז זה מה שאני הבנתי פחות או יותר. אם אתה לא רוצה שאני אשתמש במילים שלך. לא, אז אני רוצה שאתה תבין את זה בדיוק. אני טוען שהסיבה שבן אדם לא רוצה להיות רעב, זה לא בגלל שהוא מפחד למות, זה בגלל שפשוט כשאתה רעב, אתה לא שבע. בעצם זה שאתה לא משהו, זה גורם לך לא לרצות את זה. זה מה שאני טוען. אין לזה קשר בשום דבר בצורת... וזה לא קשור בשום דבר אם אתה רעב או שבע. מצד האמת, אם היית רק שבע, היית או לא רוצה להיות שבע, אם היית רק רעב, לא היית רוצה להיות רעב. כרגע אתה רוצה להיות שבע ולא רוצה להיות רעב. אבל אם בעומק, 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 אם אתה תשאל את עצמך, מה יש לי נגד רעב, תכלס, כאילו, מה יש לי נגד רעב? מה יש לי נגד כאב? מה זה סלה? כאילו, למה אני לא אוהב את זה? אז אני טוען שהסיבה שאתה לא רוצה שיהיה לך כואב, זה בכלל לא קשור לכאב, זה פשוט בגלל שכשאתה כואב, מה ההפך של כאב נגיד? תענוג נניח. בגלל שכשאתה כואב, אז חסר לך תענוג. ורע לך בעצם זה שחסר בזה משהו, זה בכלל לא קשור למה זה. אז תגיד לי, רגע, אם באמת רע לי בעצם שחסר לי משהו, אז גם כשיש לי תענוג צריך להיות לי רע מזה שחסר לי כאב. נכון. מה הבנת, מה טענתי ומה השאלה הזאת? טענתי, כן, אני לא מקבל את ה... אתה לא יכול לקבל, קודם כל מה טענתי. טענת בכל מצב את מה שהסברתי קודם. לא, מה אני טענתי? שמה הסיבה שבסופו של הרבה נעם נגיד לא רוצה כאב? חסר לו משהו. כי חסר לו משהו בצד השני. יפה, אז מה השאלה נשאלת? אם זה באמת ככה, אז תמיד חסר משהו. אם זה באמת ככה. זה מה שאני אומרת, אני שאלתי את השאלה. אם זה באמת ככה, אבל אני לא אומר שזה באמת ככה. אני שמח בשבילך. אוקיי. אז למה אם טוב לו וחסר לו גם כן משהו, אז למה הוא... בדיוק, בדיוק, אוקיי, אוקיי. עכשיו, מתי לכאורה לא הייתה את השאלה הזאת? אם בן אדם היה רואה שאם טוב לו... שאם הוא היה מרגיש רע מזה שטוב לו. אז הוא אומר, וואלה, כנראה מנוע שלי דפוק, אני תמיד רוצה את ההפך, וזהו. לא אפשר שבן אדם, היו אומרים לו, היו לוקחים לו 100 שקל, היה לא רע. היו אומרים לו, זה רע לך? הוא אומר, כן, אומרים לו, למה? הוא אומר, אני רוצה 100 שקל. מביאים לו 100 שקל, הוא אומר, גם רע לי. אומרים לו, טוב, תקשיב, אנחנו לוקחים לך את ה-100 שקל, רע לך, נותנים לך את ה-100 שקל, רע לך, כנראה שיש לך משהו דפוק, כנראה שאתה תמיד רוצה את ההפך. אז אתה בבעיה. אלא מה קורה? שכשלוקחים את המאה שקל הוא אומר רע, כשנותנים את המאה שקל הוא אומר טוב, אז הוא אומר, כנראה המאה שקל זה מה שאני רוצה. אז למה זה טוב וזה רע? כן, עכשיו מה האמת? יש הבדלים במשהו על זה. לא, אבל רגע, אבל מה עומד מאחורה? אז קודם כל, אין תשובה, מצד האמת אין תשובה מוחלטת לשאלה מה עומד מאחורה, בסוף אין תשובה ללמה רוצים את זה ולא רוצים את זה. אוקיי? הסיבה האמיתית שבן אדם בסוף רוצה משהו, זה לא קשור למשהו, זה בגלל שזה פשוט חסר את השלמות. עכשיו, מה קורה פה? המוח, בשביל שתהיה קיים, הוא חייב לגרום לך לחשוב שיש משהו שאתה כן רוצה אותו. אוקיי? המוח, הקיום, המציאות, מה שזה לא יהיה,
כדי לגרום לך להרגיש קיים, כדי לגרום לך לתפקד, הוא חייב לגרום לך לרצות משהו מסוים. כי אם אתה תהיה בדיפולט שלך, אם אתה תהיה מודע לעצמך, ואתה תזכור שפעם היית אלוהים במטאפורה, ואתה תגיד, אוקיי, מאחר שהייתי אלוהים, אני רוצה שלמות, אוקיי? אז אתה לא תרצה כלום, לא תרצה כלום, מה יקרה אם לא תרצה כלום? ותחזור להיות אלוהים. אז אם אדם לא ירצה שום כלום, שום כלום לא רוצה, אז הוא יצא מהשכל, נגמר המשחק, ואז הוא חזר להיות אלוהים. עכשיו המוח, כדי שתהיה קיים, מה שהוא עושה, הוא גורם לך לרצות משהו מסוים, הוא גורם לך לרצות משהו מסוים ולא לרצות משהו אחר. למה? אני אסביר את זה מאוד כיוון. אני אסביר את זה מאוד כיוון. כי אם אתה תרצה הכל, אתה גם תהיה אלוהים. אם כל דבר עשה לך טוב, אם כל דבר עשה לך טוב, אתה הפכת להיות אלוהים. אם כל דבר עושה, למה כזה הכל כרצונך, אם כל דבר עושה לך רע, הפכת להיות אלוהים, כשום דבר לא כרצונך, אתה עובד את המשחק, ואז הכל כרצונך עוד פעם, משהו כזה, בסדר? בכל מקרה, המוח, כדי שתהיה קיים, הוא יוצר לך תעתוע. הוא אומר לך, תקשיב, את זה תרצה, את זה אל תרצה. אבל, ואז אתה מתחיל, ואז הוא שלח אותך למקום הלא נכון. תראה, נגיד שאני... הוא שלח את רוב, את כולם? את כולם, לא, אבל בוא אני אתן דוגמה. נגיד שעכשיו אתה רוצה לשגע מישהו. ואתה רוצה לשגע אותו, אתה שותה לו וירוס במערכת, אתה מתכנת אותו, אתה לוקח רובוט, ואתה מתכנת את הרובוט הזה, אתה נותן לרובוט הזה פקודה, שהוא תמיד יחפש את מה שאין לו. עכשיו, מה אתה חושש? אתה חושש, אם אני אתן לרובוט הזה פקודה לחפש את מה שאין לו ולרצות את מה שאין לו, אז מה שיקרה, שאם הרובוט יעלה על זה, אז הוא יגיד, רגע, מה, אני רץ, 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 תמיד לחפש את מה שאין לי, לא רוצה לרוץ, יקפוץ מהגג, יתאבד, ימות. זאת אומרת, איך אנחנו נשגע את הרובוט, איך נעבוד עליו? בוא נשתול לו כמה דברים שאותם הוא כן ירצה. אז הוא יתחיל לחשוב שזה שהוא לא רוצה משהו מסוים, זה באמת בגלל המשהו הזה. למה? כי אם הוא באמת יהיה חשוף לזה שהוא לא רוצה משהו בגלל שיש בו חיסרון, אז הוא לא ירוץ, אגיד בשביל מה אני לרוץ, אני לא רץ יותר בגלל המשחק. זו איזה ברירת מחדל מהמציאות. הבנת מה אמרתי? הבנתי בדיוק. כאילו, זה שאתה רוצה שיהיה לך כסף ולא רוצה שלא יהיה לך כסף, זה בכלל מניפולציה של המציאות עליך כדי שתוכל להיות קיים. כי אם היית במו עיניך רואה שזה לא יעזור לך כסף, כי אתה בכל מקרה יהיה לך רע שיש לך, והיית אומר, אם היית מבין, באמת חווה, אתה עכשיו רואה מולך 100 שקל. אם היית מבין שאם אתה תרים אותו יהיה לך רע, ואם אתה לא תרים אותו יהיה לך רע, באותו מידה, אז אתה לא עושה כלום יותר, נגמר המשחק. כאילו אין טעם, אתה לא זז, אתה לא עושה כלום. אין, נגמר המשחק. אם באמת היית רואה את זה, אין טעם לזוז. עכשיו, כדי שהמשחק יימשך, אז המוח אומר לך, לא, תקשיב, זה תרים את 100 שקל לך טוב. איכשהו משקר אותך כזה. איך חושפים לשקר שלו? איך חושפים את השקר? מה רבי נחמן? עכשיו, אותו דבר גם בפחד. אם אתה תפחד מזה, מזה אל תפחד. עכשיו, אבל איך חושפים את השקר? אם רבי נחמן אמר, אם אתה מיישב את עצמו טוב טוב, מה זה לא מיישב טוב טוב? אם אתה משאל את עצמו, למה אני רוצה את המיישקל האלה? או למה אני לא רוצה את המיישקל, או למה אני לא רוצה שלא יהיה לי? אם אתה עושה את זה, אז אתה בסוף רואה שאתה לא יודע למה אתה לא רוצה שלא יהיה לך, ואתה לא יודע למה אתה רוצה שיהיה לך. אתה לא מבין למה אתה רוצה, אתה לא מבין כלום בכלל. אתה מבין ש... ואז אם אתה מבין שאתה לא מבין כלום, אז אתה מבין שזה סתם. ואתה מבין שזה סתם, אז נגמר המשחק. אוקיי, אבל שאתה אומר, תכנתו את הרובוט. הוא מתוכנת ככה, לא יודע מי תכנתו. אז זהו, מי תכנת? הוא תכנת את עצמו. כאילו אתה כאלוהים תכנת את עצמך. אוקיי. כמו נגיד, אתה היית אלוהים, ואתה רצית להפוך להיות בן אדם, מסיבה כלשהי. בשביל שיהיה משחק, תזנה את עצמי לבינה. מסיבה כלשהי, לא אמרתי מה הסיבה, מסיבה כלשהי, ואתה רוצה שלא יהיה לך אפשרות לחזור להיות אלוהים. אוקיי. או שיהיה לך יותר קשה. אז אתה אומר לצלך, אוקיי, איך אני אעבוד על עצמי? אם אני אעשה שיהיה לי רע בעצם זה שאני לא אלוהים, אז אני טיק-טק אגלה שיראה לי שאני לא אלוהים, אני אחזור להיות אלוהים? בוא נעשה טריק, בוא נעשה שיש דברים שכאילו יעשו לי טוב. אני כן ארצה אותם, ואז אני לא יודע איפה לחפש. כי אז במקום לרדוף אחרי להיפטר מהחיסרון, אני ארדוף אחרי למלא חסרונות. אוקיי, ועכשיו כאילו... הרי מה אנשים עושים? רודפים למלא חסרונות, הם לא רודפים להיפטר מה... הוא לא אומר, אני רוצה שלא יהיה לי חסרונות, הוא אומר, אני לא רוצה שיהיה חסרונות מסוימים. אז אתה תרדוף, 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 שתגיע, אני אשלח אותך לחסרונות אחרים. עכשיו רגע, כל מה שאנחנו עושים פה זה לא להילחם ב... כאילו, בכוונה המקורית. נכון, אבל מי, נתן, אבל מי נתן לנו במרכאות את הרצון ללחם בארץ? זה גם הראשון. הוא גם נצא לך את המשחק, והוא גם גרם לך לרצות לצאת מהמשחק. בין כך ובין כך... בין כך ובין כך... זה פדיחה, אתה אומר. מה, אתה אפילו אתה משגע את עצמך? אתה הבנת מה אני אומר? כן, אבל בעיקרון אתה לא משגע את עצמך, זה ככה מנגנון. זה לא שאתה מחליט עכשיו אתה משגע את עצמי. לא, אבל רבי נחמן טען שכן.
רבי נחמן אמר, הבן אדם יש בסוף הטקסט, אמר, בן אדם יש לו בחירה. ולכן הוא יכול להיפטר מכל הרצונות ומהכל. כי אם אתה תתבונן לעומק, אתה כאילו תצליח לתפוס את הנקודה שבה וואלה, אני באמת לא יודע בכלל כלום, ואז אם אתה לא יודע כלום, אז אתה באמת לא יכול לפחד מכלום. יש... אם אתה נפטר מהרצונות, אתה לא מפחד מכלום. אני יכול לפעמים לדבר שהבחירה בסוף, זה לא שאתה בין יודע משהו ללא יודע משהו, אלא יש לך ידיעה אחרת שככה זה המנגנון. זה לא הולך ללא יודע, כי יש ידיעה, יש אי ידיעה מסוימת שהיא מעבר ליודע וללא יודע. מה אתה מדבר? אתה אומר שבן אדם, אתה שואל אותו, אתה יודע, אתה מגיע למצב שהוא לא יודע כלום. הוא מגיע למצב שהוא לא יודע כלום. אבל אף על פי כן הוא יודע משהו, זאת אומרת, הוא גם יודע וגם לא יודע. זאת אומרת, מצד אחד הוא מספר שהוא יודע, מצד אחד הוא אומר שהוא לא יודע. זה כאילו שני הדברים האלה בו זמנית. הם כאילו משלימים אחד את השני, אבל יש משהו מעל זה, ושם נמצא כאילו הזכות בחירה. אם אתה נמצא... ההבנה הזאת שזה כך פועל, זה המנגנון. כאילו המהות של המהות שלפני החלל הפנוי, נניח החלל הפנוי זה לא יודע, וכל השאלות זה לא יודע. אני סתם אתן לך טיפ שלא קשור עכשיו לעניין. באופן כללי, כשמוסיפים מושגים, עדיף להוסיף רק מושגים שאתה בטוח שכולם מסכימים על הפירוש של המושג. אני אתה הבנת מה אמרתי? כן. אתה משתמש מושגים, נגיד חלל פנוי. עכשיו, בכל מה שאתה אומר זה נכון, אבל לא בטוח שכולם מכירים או מבינים מה זה. אז אני אגיד את זה בפשוט, בסדר, אתה צודק. כאילו יכול להיות סתם מה הוא מתבלבל את המוח. אתה יכול להגיד סתם מילים. נכון, אז מבחינתי חלל פנוי זה מקום שאני לא יכול להסביר אותו, שאני נמצא בחוסר ודאות. מקום שאני לא יודע. אין שם שכל, אני לא יודע, אני... שאל אותי זה, לא יודע, לא יודע. ויש מצד שני, אני כן עונה תשובות, עונה תשובות, ובסוף אני לא יודע על מה זה יושב. זאת אומרת, זה שני דברים שהם מקריבים אחד את השני. מה אתה בא להגיד בזה? אני אומר שיש משהו לפני זה שאתה לא יודע. זה שאתה מבין את המנגנון הזה. נניח, אני עומד עכשיו מול הפחד שלי, אוקיי? מול הבעלה מסוימת, ואני יודע שמה שלא יעזור לי, מה שלא יהיה, אני לא צריך להבין את זה. לא יבין את זה. למה? ככה. ככה זה המנגנון. כרגע. יפה. אז? אז קודם כל, השנייה הזאת, שבדרך כלל אני בורח מהמקום הזה של הפחד, קצת מתארכת, ואז אני יכול ללמוד משהו שהוא לא... קודם כל, רבי נחמן אומר שאין דבר כזה חלל פנוי בסופו של דבר. רבי נחמן אומר שרק אם אתה בשכל הנמוך, אז אני אראה לך שאין שכל. אם יש לך שכל גבוה, יש שכל בכל דבר, אין דבר כזה אין שכל. נכון, זה מה שאמרתי עכשיו, שאם אתה מבין את המנגנון... כן יכול להבין. אם אתה יכול להבין את המנגנון... סליחה? רבי נחמן אומר שחלל פנוי זה רק אנשים טיפשים חושבים שיש חלל פנוי. אבל מצד האמת, אם יש לך שכל יותר גדול, אין דבר כזה חלל פנוי, כי אין חלל פנוי, אתה בכל דבר יש שכל וכל דבר אפשר להבין. אני יכול להגיד שנייה מילה? כל דבר אתה יכול להבין. אין דבר כזה חלל פנוי מצד האמת. זאת אומרת שאתה הולך למהות של העניין. אם אתה רוצה, אין חלל פנוי. שום פנוי. אם אתה הולך למהות של זה. אם תחפש עד הסוף. אל האלוהים הראשון לפני שהוא עשה את כל המעלה. זה מה שאתה מדבר. משהו מה זה, מה אתה רצית להגיד? אני אומר שמבחינת השכל הנמוך, בחלל הפנוי שהוא מדבר עליו, הוא יותר חלל מלא מהעין עצמו, כי יש שם גם את המהות וגם את הצורה ביחד, בו זמנית. אני אומר שאפשר להגיד על זה הרבה דברים נחמדים, מה אתה רצית להגיד? רציתי להגיד שאם אתה טוען שהשכל, יש שכל יותר גבוה שמבין את כל השכל ואין חלל פנוי, נכון? אבל זה לא שכל רגיל, כי אם זה שכל רגיל, עוד פעם אנחנו בלופ. לצאת מהשכל הרגיל. זה שכל אחר לגמרי. למה תרחיב עליו קצת כשאני אבין מה זה שכל האחר לגמרי? שכל שאין בו מחשוב. לא, אז בוא נחזור לסיפור הפחדים. מה החוליה המחברת? אז בוא נחזור לסיפור הפחדים עוד פעם. בוא נחזור לסיפור הפחדים עוד פעם. הסיבה ש... ונסביר את זה, נסביר את זה. הסיבה שהבן אדם מפחד זה... כי הוא לא רוצה שיקרו לו דברים רעים. מה ההגדרה האמיתית של דברים רעים? זה דברים שיש בהם חסרונות שהם לא שלמים. זו ההגדרה האמיתית. שנראה לו שיש בהם חסרונות. שבעיניו יש חסרונות. עכשיו, שימו לב, אני לא הגדרתי דברים רעים כ...
שאתה נשרף, או כאב, זה לא קשור בכלל. דברים רעים זה קשור לדברים שיש בו חסרונות, ולכן כל דבר מבית מסוים הוא רע, כל דבר יש בו חסרון, כי כל דבר חסר את ההפך שלו. אם יש לך מיליון דולר, אתה חסר את זה שאין לך מיליון דולר. לכן כל דבר הוא רע. אלא מה, שהמוח בשביל הקיום נותן לך את המשחק, אומר לך את זה תרצה את זה, אל תרצה, כדי לשלוח אותך למקום הלא נכון, כדי שאתה אף פעם לא תמצא את המוח, כדי שאתה לא תראה את האמת. משהו כזה. עכשיו, מה זה השכל שמעל השכל? מה רבי נחמן אומר? שאם אתה תבדוק היטב היטב לעומק את הדבר, אתה תגיד לצליח אגב, מי אמר בכלל שיש חיסרון? עכשיו, וממה באמת נובע החיסרון? החיסרון נובע מזה שהמוח מבדיל בין יש להם. רבי נחמן מסביר בתורה סמך ד' שהסיבה שבן אדם נתקע בחלל הפנוי זה בגלל שהוא מבדיל בין יש להם. בגלל שהמוח יודע להבדיל, בגלל שהאינסטינקט הראשון זה להבדיל בין יש להם, אז המוח מבדיל בין יש להם, ואז הוא תמיד תקוע עם חיסרון. יש לי עין. יש שאלה על זה, יש לי שאלה. יש בין, זה אותו דבר. יש שאלה לגבי ה... רגע, מה שרבי נחמן אומר, ששכל מעל השכל האנושי, שבו אין הבדל בין יש להם, וכשאין הבדל בין יש להם, אז אין חלל פנוי, כי שום דבר לא פנוי. מה זה חלל פנוי? משהו פנוי ומשהו, פה יש, פה אין. לכן הוא אומר כביכול, הוא כותב על זה כביכול. כן, אבל הוא אומר שיש חלל, הוא אומר אבל שהחלל הפנוי פנוי משכל כדי שתהיה קיים. כביכול. נכון, אבל הוא אומר שזה פנוי כדי שתהיה קיים. אבל הוא אומר שיש משהו מעל זה שבו אתה יכול להיות קיים בלי קשר. זה מה שהוא אומר. מה אתה רצית לדעת? אתה יכול לתת את זה שאין הבדל בין יש להם. יש לך איזה מטאפורה מקבילה שאתה יכול לתת להבין, כי אתה לא מבין לפעמים, הכוונה, אוקיי, מה זאת אומרת אין הבדל בין יש להם? מה אני אמור לדעת? תכף נדבר על זה בנפרד, בסדר? בוא נמשיך איתך. Okay. עם האינסטינקטים. אתה יש לך שאלות עוד על הנושא? מה האינסטינקט הבסיסי ביותר? להבדיל בין יש להם. מה האינסטינקט כן. הבסיסי ביותר? בין יש להם. להבדיל? ואם לא להבדיל, סתם, גם לא להבדיל זה גם עדיין בתוך הבדל. כשאתה אומר להבדיל בין יש להם, אתה מדבר על פעילות שכלית, נכון? מה שהמוח עושה. הפעילות הבסיסית ביותר, לא פעילות שכלית, הפעילות שמפעילה את כל שאר הפעילויות. יש כאילו פעילות שהיא תמיד קיימת? כן. גם כשאתה מכבה את המחשב, החומרה עדיין קיימת. גם אין חשמל, נתק אותו מהחשמל, עדיין החלקים נמצאים, נכון? זה תמיד קיים. גם אם, נגיד, תוציא את המחשב, תעיף את המחשב מהבית, עדיין המקום שהיה בו במחשב, המקום הזה קיים. גם אם תשמיד את החדר, תשמיד את הבית, תשמיד את כדור הארץ, אבל המקום הזה שבו היה המחשב קיים. גם אם תשמיד את המקום הזה, אז הדבר, אין מקום, נגיד אין מאוד מקום, אבל הדבר שמנו עשוי המקום, זה קיים. אין מה לעשות. אז אני מדבר על הראשון, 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 שזה ההבדלה בין יש להן. מה אתה רצית להגיד? איך אני מבחינה פרקטית, איך אני יכול לגשת לשנות אינסטינקט? כן. יפה, מה שאתה צריך זה, רבי נחמן אמר, אסור להיות זקן. רבי נחמן בגדול היה נגד אנשים זקנים. הוא אמר שהוא לא מקרב אנשים זקנים. רבי נחמן אמר, אני יכול להחזיר את כולם בתשובה, אבל לא רוצה להתעסק עם אנשים זקנים. למה? כי זקנים כבר המוח שלהם הלך ואין עבוד. בין כך ובין כך רבי נחמן אמר, אסור להיות זקן, אסור להיות חסיד זקן, אסור להיות שום דבר זקן. עכשיו, מה זה זקן? זקן זה מישהו שפועל מתוך הרגל. אתה שואל מישהו, למה אתה הולך לעבוד? כי אני רגיל ללכת לעבוד. למה אתה אוכל? כי אני רגיל לאכול. למה אתה רוצה את זה? כי ככה אני רגיל 100 שנה. מה, אתה זקן? למה אתה רוצה את זה עכשיו? אתה חייב לעשות את זה? לא, אז למה אתה עושה את זה? מה אכפת לי מה היה אתמול? עכשיו, הדרך שלך לשלוט באינסטינקט או ברגל, היא על ידי שאתה לא נהיה זקן, על ידי שאתה יוצא מהזקנה, מה זה אומר? אתה לוקח את האינסטינקט שאתה רוצה לשנות, שואל את עצמך, האם מחויב שכרגע זה יהיה ככה? עוד פעם נסביר. נגיד שיש לך אינסטינקט, לדוגמה, שכשאתה שומע בום אתה מסתובב, אני בורח. שואל לך, למה אני עושה את זה? עכשיו תגיד, מה זאת אומרת למה? כי ככה זה. ככה אני רגיל. אין רגיל. עכשיו, מה האמת? שאם אתה תתחיל בזה, יכול להיות שלא תדע את הפתרון. אבל אתה מתחיל בדברים הקטנים יותר. למה אני עושה ככה? למה אני עושה ככה? למה אני שם סוכר בקוסטה? למה אני רגיל לזה? למה דברים קטנים? למה אני רגיל לזה? למה אני רגיל לזה? אתה מתחיל בדברים קטנים. עכשיו, ברגע שאתה
רגיל, נגיד, רגיל לדברים קטנים, כשאתה לוקח דברים קטנים ושאומר לך, למה אני רגיל, למה אני רגיל, המוח שלך מתחיל לראות איפה אתה בוחר לעשות את הדברים. אתה אומר, בן אדם לוקח פעולות קטנות, למה אני מעשן, למה אני מורח, לא יודע, סתם, למה אני אומר, כל מיני פעולות בסיסיות. אז בטח אתה לא עושה כלום. אם אתה, אלא אם כן, אתה מגיע לתשובה. רגע, אתה צריך להבין. בא לי, לעשות בא לי, כי בא לי, בלי... בסדר, אבל, סבבה, אבל אתה צריך, ואז אם אתה מצליח לראות איפה אתה בוחר, אז אתה גם יכול לשנות. למעשה הבחירה, מה שאתה אומר, שהבן אדם בוחר, אם להישען על מה שאמרו לו, על השכל הזקן, או לסמוך על מה שקורה עכשיו. כי בעצם אם אתה לא סומך על השכל של הזקן, אתה רוצה לשבור את ההרגל, אתה צריך לסמוך על משהו אחר. לא. שאתה לא יודע, אז זהו שלא, כי מצד האמת, גם לסמוך על מה שקורה עכשיו זה נקרא זקן. למה? כי אם אתה אומר, כי אם אתה סומך, אני סומך על החושים שלי. מה אתה זקן? מה אתה חושב? מה אכפת לי מהחושים שלך? אז לא שאני סומך, אני לא סומך. לא, כי אם אתה לא זקן בכלל, אז אתה לא יכול לעשות כלום, בכל מקרה. אז אתה יכול להגיד על זה, אני לא סומך. מי שלא יהיה זקן בכלל לא יעשה כלום. הזקנה, עצם זה שאתה חווה זמן, אתה כבר זקן. עצם זה שאתה זוכר, עצם זה שאתה אומר אני קיים, זה כבר זקן. למה? אבל זה גם לא נכון. רגע, שנייה, למה להגיד אני זה כבר, למה רק מישהו זקן יכול להגיד אני? למה רק בן אדם זקן יכול להרגיש שהוא קיים? למה? כי להרגיש שאתה קיים זה רק ביחס למשהו שהוא לא אני. עכשיו, אם אני מוחק לך את הזיכרון, אז אתה לא יכול לזכור משהו שהוא לא אתה, אז אתה גם לא יכול להגיד שאתה קיים. זאת אומרת שאפילו כדי להגיד אני קיים, אתה צריך להיות בחוויה של זיכרון, שאתה זוכר משהו שקרה, אז אתה כבר זקן, מסוים. אבל אתה יכול לזכור שזה גם כן עלה לך כרגע בלי השליטה שלך, אז אתה יכול להתייחס לזה כי זה לא זיכרון, אלא... בוא נניח שזקן זה מישהו שחי יותר מרגע אחד. עכשיו, בוא נניח שצעיר זה מישהו שחי רגע אחד. עכשיו, אם אתה חי יותר מרגע אחד, אם אתה, סליחה, אם אתה חי רגע אחד, אז אתה לא יכול לדעת כלום. אם אתה חי רגע אחד, נגיד, ואומר, אני סומך רק על מה שקורה כרגע, אני לא יודע מה קרה לפני רגע, לא יודע כלום, אז גם אתה לא יכול לדעת גם מה קורה כרגע. כי אם אתה מודע רק לרגע הזה, אז אין משמעות לרגע הזה, אתה אפילו לא יכול להגיד... יש פה איזו הנחה מסוימת, שהשכל שלו של הקציב והזקן, הוא משהו שהוא לא רגע, הוא מעבר לרגע. מה? אמרת שהשכל של הקציב והזקן, ברגע שאני יודע משהו, ברגע שאתה יודע משהו, אתה כבר בשכל של הקציבה הזקן, כי אתה צריך... אפילו שאתה יודע שאתה קיים, נכון. אפילו שאתה יודע שאתה קיים, נכון, אמת. כן, אבל יש פה הנחה מסוימת שאני יודע, הרי אם כל הסיפור הזה שאני יודע אותו, זה עולה ברגע הזה בשנייה אחת, וזה לא היה מחויב, אמרת מקודם לשאול את זה, אם זה מחויב או לא מחויב. האם כרגע מה שאני חושב שנכון זה בטוח נכון? כן. אוקיי. אז קודם כל, יש פה שתי תשובות. אחד, זה שהמחשבה עלתה, היא נכונה, אם התוכן שלה נכון או לא נכון. מי אמר שהיא נכונה? אני חווה, אני מרגיש שעלתה לי מחשבה כרגע. אני לא מדבר על התוכן של המחשבה. יש מחשבה שנניח אני טיפש. אז אני יכול להתייחס לאני טיפש, או אני יכול להתייחס לזה שעלה לי אני טיפש. מאיפה זה עלה לי? אני לא יודע מאיפה זה עלה לי. אז מצד אחד אתה יכול להגיד שזה שייך לשכל של הכסיב והזקר, מצד אחד אתה יכול להגיד שזה עלה לי עכשיו, מה... זה שאתה מבין את המחשבה זה כבר מבוסס על הרגע הקודם. אבל זה שאתה מבין את זה, אתה לא עושה שום דבר בשביל זה. למה אתה אומר שזה מבוסס על הרגע הקודם? אתה עושה, עושה. אתה אולי לא יודע שאתה עושה. אתה עושה. כל דבר אתה עושה משהו. אם לא היית, לדוגמה, מה אתה עושה, מבדיל בין יש להן. אם לא היית מבדיל בין יש להן, לא היית עולה שום מחשבה. אני יכול לא להבדיל בין יש להן? כן. איך? תן לי דוגמה. אם כשאתה מבדיל בין יש להן, תגיד לעצמך, מי אמר שיש הבדל, לא תבדיל. אפשר דוגמה? אני צריך לתכף דוגמה, בוא נדבר על זה בנפרד. סיימנו את הסיפור עם הזה? כן. רגע, הייתה לה עוד נקודה. תמשיך. רגע, זה למה זה מיועד? שנייה. רגע, אי אפשר לומר שזה מיועד להגן על הקיום במובן הפשוט? מהיבט מסוים, כל דבר בעולם נועד גם כדי להגן על הקיום. אפילו דברים שגורמים לך נזק לקיום, גם נועדו להגן על הקיום.